מה זה בעצם אושר? אושר זה כשאתה עסוק במשהו שאתה אוהב, אתה מאושר. אתה עובד, את עובדת בעבודה שאתם אוהבים, אתם מאושרים. כשאתם מגיעים הביתה לא מחייב שתמשיכו להיות מאושרים, כן? אתם יכולים להמשיך להיות מאושרים. אבל אושר נוצר ברגע שאנחנו עושים משהו שאנחנו אוהבים. ומאחר שאנחנו לא יכולים לעשות משהו שאנחנו אוהבים כל היום, אז מגיע הרגע שאנחנו לא עוסקים במשהו שאנחנו אוהבים, זה הזמן לשמור על איזון. אושר אי אפשר להשיג אותו אם אתה לא עושה משהו שאתה אוהב. זה יכול להיות הדבר הכי פשוט. כל אחד זה מה שעושה לו אושר. כל החיים שלנו מורכבים מרגעים של אושר. המטרה הגדולה ביותר שאנחנו צריכים להתמודד איתה. לשמור על איזון ברגעים שאנחנו לא עושים שום דבר שכיף לנו. אי אפשר להיות מאושר 24/7. בלתי אפשרי. תעשו דברים שאתם אוהבים ותהיו מאושרים. בזמן שאתם לא עושים את הדבר שאתם אוהבים, תדאגו לשמור על איזון. אהבתם? תשתפו.